meditazione. אנחנו מתחילים במדיטציה. אני רוצה לברך אתכם שהצטרפתם. אין צורך לעשות דבר, רק תהיו ערים לחוויה שלכם ברגע זה, למחשבות שחולפות בראש, לכל תחושה שעולה, לכל רגש. אנחנו מרחיבים את החוויה ההכרתית שלנו. נשימו עמוק. תמצמצו קצת. אתם יכולים להניח את היד על הלב אם אתם רוצים. ממש תרגישו את ההוויה, את העומק של ההכרה שלכם, העומק האינסופי. אין צורך לדהור קדימה עם המחשבות. ליהנות. ליהנות מהחוויה והתודעה שפוגשת אתכם ברגע זה. כן? תודעה פוגשת חוויה. זה הסיפור האנושי שלנו. לתודעה שהיא נצחית. היא פוגשת חוויה אנושית. אנחנו בשיעור מבוא שני. לקראת הפתיחה של קורס גרם המדרגה. גרם זה ראשי תיבות של גוף, רגש, מחשבה. אלו כלי התודעה. דרך הגוף, המחשבה והרגש, התודעה, תודעה שאנחנו, התודעה האחת, פוגשת את החוויה החומרית, הארצית, האנושית. וחוויות, כפי שאתם עדים, הן מורכבות, קשות, חלקן, וחלקן הן מדהימות ונפלאות. ובשיעור הקודם, השיעור המבוא הקודם, שהוא נמצא, אתם פתוח לצפייה ביוטיוב, אתם יכולים לצפות בו, התמקדנו בגוף, בשפה התחושתית של הגוף, איך להרגיש את החוויה, את השפה של הגוף, הוא מדבר אלינו בכל מיני צורות, תחושות, קיבוצים, כאבים, עונג, נועם. איך אנחנו יכולים לפתח תקשורת עם הגוף, תקשורת שהיא כולה מודעות והכרה ללא מחשבה, ללא תרגום. אנחנו מתרגמים את החוויות שלנו לחשיבה, למחשבות. ואז אנחנו מצמידים את המודעות לחשיבה. ומאבדים את הקשר להכרה, לתודעה עצמה. כי התודעה הולכת אחרי המחשבות, שהמחשבה היא הכלי של התודעה. ואם עולות לנו מחשבות טעונות בפחד, התודעה שם, והתודעה מאבדת את החיבור שלה לגוף ולהווה. הגוף נמצא רק בהווה, הגוף חייב לקיים את אותנו, את החיים. מזרים דם, הלב פועם, והכל קורה בהווה. אבל המחשבה נודדת לעתיד, אולי היא תקועה בעבר, והגוף מגיב במתח. כי הוא לא נמצא בתדר, בהתאמה, בהלימה עם ההווה.
ובקורס אתם תלמדו לפתח את התודעה, חוויה מנעד עצום של כלים שבו תוכלו לאבחן מצבים רגשיים, מצבים פיזיים. כלומר, השפה הרגשית שאנחנו נתמקד בה בשיעור הזה, וכל מיני רגשות שאנחנו יכולים לאבחן אותן, אבל לא דרך החשיבה, כי אז זה הופך לעומס. זה אומר שאני נקלעת למצב של מצוקה, ריב, כאב, שעולה בי גוף, כאב. ואין לי, הדבר האחרון שאני רוצה זה להתחיל לנתח מאיפה זה בא, כן? אם מישהו כועס עליי ואני עצבנית, הדבר האחרון שאני רוצה זה לקחת נשימה, להירגע ולהתחיל לנתח על איפה זה, כאב זה יושב, מה הטריגר, מה הטראומה. בשביל שאני אוכל להיות בקשר עם הרגשות שלי, שאני אוכל לנתח אותן בזמן אמת, אני צריכה איזה מרחב פנימי. עכשיו, זה לא מרחב רגשי, זה מרחב של תודעה, הכרה. ובקורס אני אלמד אתכם כלים איך ממש להעמיק את החיבור לממד, לתודעה, לאני העמוק, אותו רווח חי שבין המחשבות והרגשות והתגובות שלנו. תגובה רגשית, אם מישהו בא והעליב אותי ואני מאוד נפגעתי, היא לא בעיה. אנחנו רואים את התגובות הרגשיות שלנו כבעיה. אם מישהו פגע בי, ואני אומרת עוד פעם, כל זאת רגישה, את קורבנית, אני מתחילה לכנות את עצמי בשמות. ובנוסף על הפגיעה, יש עוד שיפוטיות והדחקה, אני מדחיקה. או שאני מדחיקה, או שאני מנסה להתעלות מעל הפגיעה, ואז אני לא פוגשת אותה. יש לי פה הזדמנות, מתי שאני מוכנה כמובן, לפגוש את עצמי, לפגוש את הפגיעה, להבין את השפה. מה עומד מאחורי הכאב? איזה רצון? זה הכל משחק שבין השבר לאהבה. התודעה שמגיעה עם אהבה, עם החמלה, היא לא זו שחווה את הפגיעה. האגו חווה את הפגיעה, המערכת, הממלכה של הרגשות. האדם שחי בגוף חווה את הפגיעה, אבל התודעה העמוקה, החלק הזה שמטפל בפגיעה, הוא לא זה שחווה אותה. אתם כולכם שומעים טוב? אתם, או שזה רק... כן, מעולה. כן, שומעים מצוין. יופי. אני יודעת שליד כתבה שהיא לא שומעת, יכול להיות שזה האינטרנט שלך. אנחנו בקורס הזה נלמד כלים להפנמה. כלומר, הצמיחה ההכרתית והתודעתית קורית דרך הפנמה לתת מודע, ופחות יהיה קורס שאתם תרשמו את הכללים, את המידע, את הרעיונות, אתם תספגו את הרעיונות. זה קורס השראתי, וכמו שאני מעבירה אותו ברגע עכשיו, אני מתחברת לתודעה, אני לא יודעת מה אני הולכת לומר. באנגלית זה נקרא I manifest consciousness, זאת אומרת שהתודעה היא זו שמדברת דרכי, התודעה היא זו שעושה את השיעור כאן. לא אני עושה את השיעור, אלא השיעור נעשה דרך התודעה. אני לא מדברת מזיכרון, אני לא מדברת ממחשבה, אין לי רשימות. וזה חשוב, זה משמעותי, כי אנחנו עובדים, המשקל שאנחנו שמים את כל כובד המשקל זה על המחשבות שלנו. תודעה עוברת דרך החוויה התחושתית של הגוף, דרך השפה של הרגשות,
השפה של הרגשות היא שפה אנרגטית. כן? אם יש לי צורך נואש, לדוגמה, לפיצוי, אני כל הזמן מרגישה חסך רגשי, שאני לא קיבלתי מספיק אהבה, לא קיבלתי, ואני כל הזמן מחפשת את זה דרך הפיצוי, אולי אכילה רגשית, קנייה של מוגזמת. זה יכול להיות גם פיצוי דרך רדיפה אחרי אנשים לא פנויים רגשית, שאני מבקשת מהם אישור, אהבה. מה עומד מאחורי הדרישה, השפה הרגשית, כן, שמבקשת פיצוי? מה שעומד שם זה הקריאה לריפוי. כלומר, דרך הפיצוי אני רוצה ריפוי. או תפצה אותי על אהבה שלא קיבלתי. אנחנו נכנסים למערכות יחסים עם אנשים עם כמיהה לא מודעת לקבל פיצוי על דברים שקרו לנו בילדות. כן, תפצו אותי, תפצה אותי. ואני משעינה, אני רוצה לרפא את החסך דרך פיצוי. ואני הופכת את הבן זוג שלי למוקד, למקור שהוא אמור לפצות אותי. לדוגמה, אם אני הייתי ילדה שההורים עבדו קשה והתעלמו ממנה, אני ארגיש חסך, אני ארגיש שלא רואים אותי, ואז אני אבקש את הפיצוי, אני אבקש את זה כיחס, תשומת לב. אני לא יודעת שאני מבקשת ריפוי לכאב רגשי. ואם בן הזוג שלי לא נותן לי את תשומת לב ברמה שאני זקוקה לה, לתחושה של ריפוי, אני מבקש כל הזמן פיצוי על מה ש... אבל רגע שאני מגיעה הביתה והוא לא פנוי אליי להגיד לי שלום, או אולי הוא עסוק בענייניו, ישר מעורר את הטריגר. ישר אני אדרוש את הפיצוי על המקום, איך? דרך כעס. אולי התעלמות, אולי טיפול בשתיקה. זו דוגמה אחת, מה שאני אלמד, וזה היה החלק השני של הקורס, איך לזהות, איך לזהות ממש את הרגעים האלה, שאני אומרת, רגע, מה אני רוצה ממנו? למה אני כל כך כועסת? ואני הולכת לשפה הרגשית, שפה רגשית שאני לא כועסת על עצמי על הכעס, אלא אני קולטת שאני כועסת עליו, ובא לי לצעוק, או להתעלם, או ללכת לחדר פגועה. ואני אומרת, רגע, מה עובר עלייך? למה את כועסת? הרי הוא מסתכל, הוא עובד עכשיו, הוא עסוק, אולי עבר עליו גם יום קשה, מה קורה כאן? הרי זה ידוע, אני מבינה שזה לא מדובר בו. ועכשיו אני אומרת את המחשבות, אבל זה יכול גם להיות לא כמחשבה, אלא כהכרה. אני מרגישה את האנרגיה של הכאב, אני לא דוחה את עצמי על זה שכואב. אני לא מאשימה אותו על הכאב. האנרגטית, יש לי מרחב, יש לי כלים, אני נוכחת. אני מרגישה את הכאב, אני יודעת את השפה שלו, אני יודעת השפה של הכאב בגוף. הוא יושב, נגיד, בגרון, מרגיש כמו עומס, כמו עייפות, כמו עצבנות, אולי הוא בבטן. יש כל מיני ביטויים, אני כבר מכירה, אני יודעת איך הכאב. ובזה שאני מתחברת רק לאנרגיה של הכאב, אני אלמד איך לעשות את זה בקורס, ממש. איך להרחיב את הכלים של התודעה ולהרגיש כאב, כאנרגיה. וזה הזיהוי של השפה, כאב. הרגש מדבר איתי דרך אנרגטית. וכבר מתחילה התמרה. כי זה לא עולה למחשבה, זה לא משליכה את הכאב, את גוף הכאב שלי על עצמי או על הבן אדם שאני חיה איתו. ואני אומרת, אני אעניש אותו, אני אראה לו. אני מזהה שהכאב קשור לפיצוי,
ואני רוצה ריפוי דרך תשומת לב, דרך הכרה בקיום שלי. ואני לא מדברת על מקרים קיצוניים שבה יש נתק רגשי בתוך הזוגיות ממש, ויכול להיות שהנתק הרגשי הוא כבר תוצאה של כעסים, הצטברות של כעסים, הצטברות של גוף כאב. האדם כבר לא יכול לשאת את הטענות ואת הצורך האדיר בפיצוי. יכול להיות שבחרנו מראש אדם שהוא לא פנוי רגשית. אבל זה כבר נושא אחר, אני גם מתייחס לזה, למקרים שבה, לדוגמה, אנחנו נמצאים בקשר עם אדם שהוא לא פנוי רגשית. נרקיסיסט, מישהו שלוקח מאיתנו כוחות נפשיים אדירים. אנחנו מוצאים את עצמנו בחוויה של ריצוי, פחד, הסתתרות. אולי אנחנו לוקחים על עצמנו תפקיד של המטפל בזוגיות, אני המטפל, אני המעניק. גם שם יש איזו שפה רגשית, אני רוצה להרגיש את עצמי כחשובה דרך טיפול. את כל הדברים האלה אני אלמד בקורס, בחלק הראשון, בחלק השני וגם בחלק השלישי. מה זה אומר כשאני מרגישה הזדהות עם התפקיד שלי בתוך הזוגיות? הרי יש שם צורך רגשי שלא מקבל מענה. לדוגמה, אם אני מרצה ואני מטפלת ואני המרכז של הבית דרך נתינה, ונתינה מוגזמת גם, לא? וזה מביא לחוסר בלנס, קודם כל בתוך הגוף. הגוף כואב, אין לי אנרגיות. אני נותנת, אבל כבר בלי שמחה, בלי כוח. אני למדת את השפה הרגשית, לזהות את זה. למה אני מרגישה אילוץ, ריצוי, נתינה בלי כוח? למה אני נתלית בזהות של המטפל, של המטפלת? מה קורה כאן? ואנחנו, כל אחד יגלה את זה בקורס, אתם תגלו כל אחד את הכוח של החמלה, ואיך החמלה יכולה להוביל אתכם להתבוננות מודעת. כלומר, אני מודעת לכך שאני מרצה, ואני מודעת לכך שאני פוחדת להפסיק לרצות, ואני לא כועסת על עצמי. כי אני יודעת שיש פה משהו מאוד עמוק שמבקש פיצוי או ריפוי. ואני אתחיל לעשות מה שנקרא חיווט, חוטים. אני אקשור בין מצבים שקרו לי בעבר לבין התנהגויות שלי בהווה. אני אזהה את השפה של הפחד במקום להיאבק בפחד. כן? יש הרבה דברים שאנחנו נלמד במרחב שאני קוראת לו קורס גרם המדרגה, אבל אתם לא תקבלו רק את הקורס, אלא אתם תקבלו גישה לכל השיעורים של המרחב להתעוררות תודעתית, שזה שיעורים חיים בימי רביעי. וכך תוכלו לקבל עוד תמיכה, עוד עזרה, שפע של מדיטציות שיעזרו לכם לעגן מהי נוכחות, איך להיות נוכחים, איך להיות רגועים, שקטים, ממש לשים את העוגן בהווה, ואיך להפסיק את הכאוס הפנימי. כלומר, גם כשאני בכאוס פנימי, אני לא נבהלת מזה. גם כשאני נכשלת 1,000 פעמים ואני לא מוצאת את הנוכחות בזמן אמת, את הרוגע, אני עוד פעם כועסת, עוד פעם מגיבה, עוד פעם
אני לא כועסת על עצמי, לא רואה בזה כישלון, מכיוון שהרגשות שלנו הם לא בעיה. הפחד והכאב הם לא סותרים להתעוררות הרוחנית שלי. הם לא מפריעים לתרגול הרוחני שלי, הם התרגול הרוחני שלי. כלומר, כל פעם שאני פוגשת כאב, ואני לא כועסת על עצמי ולא רואה בעצמי כישלון, אני פותחת את התודעה, מרחב של נוכחות ואהבה. והרבה אנשים אומרים, כן, קל לדבר, אבל קשה ליישם. ולמה? כי אנחנו מצפים מהמיינד, מהמחשבה שלנו, שתוציא אותנו מהכאוס הנפשי והרגשי, אבל המחשבה שהכניסה אותנו לזה, היא לא יכולה להוציא אותנו. ולגוף יש זיכרון, יש לו זיכרון רגשי, יש לו, הוא זוכר, אז קודם כל אני מגיבה רגשית, אחר כך זה קשור במחשבה, הכל קשור אחד בשני. ולכן הקורס הזה קודם כל נוגע בגוף, ואנחנו נלמד להקשיב לגוף ולקבל את הגוף, גם כשהוא סוער, גם כשהוא גועש, גם כשהוא כואב. ולראות את הקשר בין הגוף לרגש. ולקבל את עצמנו על הרגשות האנושיים שלנו. לא, אין פה מצב של התעלות על הרגשות. והרבה כלים רוחניים מלמדים אותנו, ברגע שאני מתעלה על הרגש, אני מתעלמת מהרגש. התעלות היא התעלמות, כי אני עוד לא עוברת את השלב של מפגש עם הרגש. אני פגשתי הרבה מתרגלים מנוסים שבאו לקבל ממני ייעוץ, אני גם מלווה באופן אישי, וגם מתרגלים מנוסים שלומדים אצלי בקורסים, והם אמרו, את הבאת לנו את החוליה החסרה, כי למדתי מדיטציות ולמדתי בהודו, ולמדתי באמת מידע מדהים, אבל באיזשהו מקום הם אמרו לי, למדתי להתעלות מעל הרגש ולא קיבלתי, לא ידעתי שאני יכולה לפגוש את הרגש, כי הרגש כאילו התפרש כמשהו שלילי, שאם אני מגיבה רגשית ובכעס ופתאום אני מוצפת רגשית, אז זה סימן לא טוב. אבל למה? למה זה סימן רע להיות מוצף רגשי? מי האדם, מה זה המחשבה שאומרת שהצפה רגשית היא דבר רע? מי שופט את זה? אף אחד לא שופט, התודעה לא שופטת אותנו. אנחנו תודעה. היא לא מונעת מאיתנו להרגיש רגשות, להיות מוצפים רגשית. אנחנו גם לא צריכים לעבור דרך הכאב ולמצות אותו עד הסוף כדי... יש גם את העניין הזה שאני נכנסת עד הסוף בכאב, עושה איזו שטיפה אנרגטית עד שהוא עוזב לחלוטין, לגמרי, יוצא. כל האנרגיה השלילית יוצאת ממני ואז אני לא ארגיש את הכאב הזה, וזה גם לא נכון. אז אני עושה את זה מתוך מניע ומתוך ידיעה בתוכי, בתת מודע, השקפה שאומרת שכאב זה דבר רע. וזה לא נכון. אני לא צריכה לעבור ולמצות את הכאב ואז להעיף אותו מהחיים שלי, לרפא אותו עד הסוף. ברגע זה, כשאני פוגשת את הכאב, אני לא שופטת את עצמי ולא דוחה את עצמי על הכאב שאני מרגישה. ואז משהו קורה, אז הגוף שלי מתחיל להרגיש יותר טוב ויש לי יותר אנרגיה לשאול מה הכאב הזה מבקש ממני, שאני אדע איזה מידע הוא רוצה שאני אפגוש. מה הוא רוצה? ואז אני מגלה שהכאב הזה, נמשיך לדוגמה של הריצוי, של הפחד, הכאב של דחייה, שאני חוששת שאם אני לא אתן, אם אני אהיה בנתינה, אם אני לא אטפל כל הזמן, לא יהיה לי מקום בעולם הזה. ידחו אותי, אני אהיה דחויה. יכול להיות שראיתי את אחד מההורים, שהיה תמיד שקוע בכאב, בדיכאון,
תמיד הוא היה בצד, תמיד לא ראו אותו. הורה אחד פסיבי, הורה אחד אלים יותר. אולי ההורה האלים היה יותר דומיננטי, והוא היה לו את הכוח בידיים, וכל כך הרבה דברים לגלות על עצמנו בלי להכאיב ולדחות את עצמנו, או להרגיש אפילו אשמה. וגם אם אנחנו מרגישים אשמה, אז אני אשאל למה. למה אני עכשיו חווה אשמה ברגע זה? אני אכיר באשמה. גם שפה רגשית, האשמה יש לה הרבה מידע. ואני לא אחפש את התשובה, אלא אני אתן לה להתגלות מתוך השקט החי. שקט החי שאני מאפשרת לעצמי להיות בו, ואני עוברת תהליך של ריפוי. ובקורס שאני פותחת ב-29 לחודש, הרבה תלמידים שלי עברו ממש תהליך עמוק של ריפוי, וזה לא היה ריפוי מהשכל, אלא קודם כל אנחנו עובדים על הגוף, הריפוי של הגוף דרך הנוכחות, והרשות להרגיש להיות פגיע, והרשות שאנחנו נותנים לעצמנו להיות פגיעים, ואחר כך אנחנו עוברים לרגשות, ושם אנחנו עוברים תהליך של ריפוי עמוק דרך קשב לשפה הרגשית. אני מקבלת שהרגשות שלי הם חלק ממני, הם לא מי שאני, הם לא הזהות שלכם, הרגשות הם מצבים חולפים, אתם התודעה, אבל הם חלק מכם. זה חלק שאני לא, אני לא דוחה אותו. אנחנו כל הזמן, אנחנו לומדים איך להעמיד פנים ולהראות את החלקים היפים שלנו והחלקים הפתוחים והלבביים והנחמדים והמוארים שלנו, וחס וחלילה לא יתפסו אותנו ברגע שאנחנו פגיעים או נזקקים או זקוקים לתמיכה ועזרה. אנחנו נפסיק להעמיד פנים כי אין מי ששופט אותנו. המרחב שאני מלמדת הוא מרחב מאוד בטוח ותומך. זה לא מרחב של שפיטה. אתם תכירו אנשים, בגלל זה גם הקבוצה היא קטנה, היא לא גדולה. אז מספר המקומות מוגבל, אבל אתם תכירו אנשים, תלמדו להקשיב לאחרים ולזהות מקומות דומים לעצמכם, לכם, כן? מקומות משיקים, מקבילים. תלמדו גם להקשיב לעצמכם בנוכחות אנשים אחרים, לא מתוך שפיטה, אלא מתוך קשב הכרתי נוכח. ואז כשאני שומעת מישהו מדבר בשיעור, כן, כי השיעורים מורכבים משני חלקים, החלק הראשון אני מעבירה מדיטציה, אני מעבירה מידע, I manifest consciousness, כמו שאני עושה עכשיו, בחלק השני אתם תדברו, אתם תשתפו את החוויות שלכם וגם תלמדו להקשיב מתוך נוכחות. כי הקורס הזה נותן כלים מי שאתם לליווי, כלומר אם אתם כבר מטפלים, מתקשרים, מלווים, מאמנים, ניתן לכם עוד כלים שיעזור לכם להקשיב מתוך נוכחות, לא להקשיב מתוך ידע. לא ללמד מתוך ידע. אז יש את החלק הזה שאתם תלמדו בקורס לרפא את עצמכם, להקשיב לעצמכם, ואם תרצו, אתם תוכלו להשתמש בזה כמלווים, כמטפלים, לקחת את זה איתכם למקצוע שלכם, או לפתח מזה משהו, לפתח, ללמד את זה. זה גם כן עוד רובד. איך זה פותר את הצורך בריצוי, הילה שואלת. הצורך בפיצוי יעזוב, הוא יתרפא לבד ככל שההבנה והקבלה תגדל. אם תעברו את התהליך הזה בקורס, אתם תבינו מה זה להביא מודעות ונוכחות לכאב, בזמן שאני כואבת. ולאט לאט האנרגיה
שדורשת פיצוי תעזוב לבד ככל שההבנה תגיע. זו לא הבנה שכלית, כמובן שתהיה הבנה שכלית. זה יהיה שקט בגוף, זה, הגוף יבין, הוא יהיה רגוע. הרגש, לא תהיה איתו יותר בעיה. כלומר, אני מבינה עכשיו שאני מקבלת גל של כאב, כי יש פה טריגר. ההבנה תגיע מתוך עצמם. אתם תעברו תהליכים בשיעור, ואתם תקשיבו למדיטציות ותרגולים, תלמדו להרחיב את השקט הפנימי שלכם, לא מתוך השכל, אלא מתוך חיבור לאנרגיה של הגוף. אני אדבר על האנרגיה של הגוף הרבה. מה זה אומר, אנרגיה של הגוף? בואו נעשה תרגול. תביאו מודעות לרגע זה. תחושו את כפות הידיים שלכם. ממש שתביאו מודעות לכפות הידיים. תחושו אותן. שימו לב מה קורה לכם כשאתם חשים. מה קורה לכפות הידיים שלכם? מה קורה לכם כשאתם חשים את כפות הידיים? האם אתם מרגישים דגדוג נעים? גם אם לא, תביאו מודעות, ממש תחושו את המיקום שלהם, את האצבעות. וזה מדהים שאתם יכולים להסתכל על זרמים, כן? עכשיו זה רק חלק קטן, זה רק תרגול אחד משפע התרגילים שאני אלמד בקורס. ולא, זה לא פותר את האיומים החיצוניים שיש לנו. אבל זה מחזק אותנו, זה מחזק אותנו נפשית. כי האיומים בחוץ, האתגרים בחוץ, יכולים לערער אותנו, זה נותן לנו כוחות חיוניים, זה מחיה אותנו. האנרגיה של הגוף מחיה אותנו. ואז אנחנו יודעים להבדיל בין מחשבות על המציאות, שזה בדרך כלל לוקח אותנו למחשבות, כן? על העבר, על העתיד, ואז אנחנו לא בהווה, אנחנו מתנתקים מהגוף. וכשאני מתנתקת מהגוף, הגוף נחלש. ההווה הוא שער לחיבור לכוח החיים שלנו, לגוף. גוף, הנפש, הרגש, המחשבה. ואז המחשבה לא הולכת אחרי ההישרדות, אחרי הפחד. היא לא במאבק עם ההווה. וכשמגיעה בהלה, אני לא כועסת על עצמי על הבהלה. כשיש אזעקה, ואני מבינה, אני עכשיו נבהלת, הכל בסדר, אני שואלת את עצמי עכשיו, עכשיו, עכשיו. ברגע זה אני בסדר, המשפחה שלי בסדר. ואני לא חושבת על זה, אני לא מתחילה לדבר עם עצמי, אני מסתכלת. ואני חוזרת לרוגע, אני חוזרת לאמת, לגוף, לחמלה, לקבלה, שזה שאני עכשיו רועדת, הכל בסדר. אני רועדת כי הרעש הזה הבהיל אותי. זה בכלל לא במחשבות, זה בתחושות. ההתחברות המיידית לאנרגיית החיים בגוף. יהיה לכם שפע של מדיטציות שתוכלו לתרגל את זה, את החיבור לאנרגיה, לרגשות, לחמלה, לקבלה, שאני כרגע כועסת. זה יכול להיות אפילו מישהו שעורר את גוף הכאב שלכם, מישהו שאמר לכם משהו לא במקום, הדליק אתכם. אתם כועסים על עצמכם שכעסתם, שהתרגזתם, שלא הייתם בנוכחות. אתם מרגישים את הרעד בגוף ואתם מרגישים את העצבים.
וכשאתם שואלים, רגע, האם עכשיו הבן אדם הזה שעצבן אותי נמצא לידי, או שזה המחשבה שלי? מי עכשיו בפועל מעצבן אותי, מרגיז אותי, מכאיב לי, אני או הבן אדם? ואתם לא עונים על השאלה הזאת, אלא מסתכלים על החוויה הנוכחת שלכם בהווה, ומקבלים כוח מההווה. לא מתעלמים, לא מתעלים מעל העצבנות, אלא מתחילים לקבל את הרווח. זה אנרגטי לחלוטין. כל הקורס הזה הוא קורס אנרגטי, הוא עובד לתת מודע. הוא עובד על הגוף, על הרגשות, ובעיקר הוא מכוון לתודעה, הוא מכוון לתקשורת שלכם עם האני העמוק. כך שהבעיות שלנו הם לא המצבים שחולפים, כן? אנחנו לא מתמודדים עם בעיות. אני לא מגדירה את הרגשות כבעיות, אלא כהזדמנויות. כל מה שקורה לי בהווה הוא הזדמנות, והעבודה היא לא עבודה דרך השכל, אלא היא עבודה תחושתית, היא מהרחם, היא מהבטן, היא מהלב, היא מההווה, היא מהתודעה, היא מהנשמה. זה מרחב של השראה, מרחב של רוגע. אנחנו מלמדים את עצמנו שהרוגע הוא לא התעלות מעל הרגשות, אני לא מרגיעה את הרגשות, זה גילוי של כוח הנוכחות. ברגע שאני רגועה, אני מחוברת לתודעה, אני מחוברת לנוכחות, presence, לשקט החי. אני אעשה עוד שיעור נוסף בשבוע הבא. הקורס מחולק לשלושה חלקים, הגוף, הרגשות והמחשבות. בשיעור הבא אני אדבר על היחסים שלנו עם החשיבה, כי החשיבה היא כוח אדיר, היא כוח מופלא, היא כוח של הגשמה, בסוף אומרים סוף מעשה במחשבה תחילה. איך אני יכולה לרתום את המחשבות, ליצור את האור בחיים שלי, את השפע בחיים שלי, במקום להיאבק במחשבות, להתנגד אליהן? איך התודעה יכולה להשתמש בחשיבה, להגשים דברים, לזמן דברים, בהשתתפות, בהרמוניה עם הגוף, עם המחשבה והרגש, במקום שהמחשבות שלנו ילכו נגדנו, איך הן יכולות לשרת אותנו? אם אתם רוצים מידע על הקורס שנפתח ב-29 לחודש, אתם יכולים לכתוב לי בפרטי, אני אשלח לכם קישור, יש גם קישור כאן בצ'אט, אתם יכולים להעתיק אותו. עכשיו, כן, אני אשלח אותו פה שוב. הילה שואלת, האם מדובר בחקירה רגשית וכוונה הכוונה עצמית למחשבות מיטיבות דרך שאלת שאלות? זה כלי אחד מהכלים הרבים שאני אלמד אתכם, כלים של התבוננות, לא רק דרך שאלות, אלא גם דרך השראה פנימית, חיבור לאינטואיציה. זה מאוד מגוון, כי אנחנו מדברים פה על תודעה. התודעה היא מאוד יצירתית. אז דרך, קודם כל זה שאני חשה את הגוף, ואני יודעת שכרגע הגוף שלי במצוקה. אז אני מתבוננת, ואני מזהה שהמצוקה קשורה לרגע של דחייה שעולה בי, כן? ואני יכולה לשאול, כן? זה כלי מאוד, מה למה זה קשור, או שאני יכולה פשוט לבקש לקבל את המידע. אני מבקשת לראות, כן? ואז אני מתחברת לאינטואיציה. אני מבקשת לגלות.
אני יכולה לשאול או לבקש לגלות שזה שני כלים מאוד טובים. אתם תגלו כלים בעצמכם מתוך השקט של ההכרה והתודעה. זה לא טכניקה כמו שזה גילוי, אז אני נכנסת לשקט, השקט מוביל אותי, התודעה מובילה אותי לגלות, ואז פתאום מגיעה לי תובנה. היא יכולה להגיע דרך דימוי, כן? אני רואה משהו. אני יכולה לקבל שאלה. למה המחשבה, מה הבקשה? זה לא קבוע. לכן זה לא טכניקה. מה שכן זה אפקטיבי. אני אדבר על זה הרבה. וזה יהיה מאוד מדהים. אני מאוד אוהבת את הקורס הזה. אני עושה אותו כבר שנה שלישית, אני חושבת, ברציפות. שמתי את הקישור לקורס אם אתם רוצים להסתכל עליו. בואו נחזור. נאמרו הרבה מילים. בואו נחזור לשקט. נשלח אור ביחד ברגע זה. נשלח אור להגנה ושמירה על עצמנו, על הארץ, על העולם. ממש נפרוס רשת של אור ונבקש שהכל יתהפך לטובה, שהאנושות תתעורר מתוך הכאוס. אנחנו יודעים שתקופות של מעבר הן תקופות של כאוס. יש אור גדול שרוצה להתעורר, הוא שובר את הקליפה, ואנחנו רוצים שבעידן הזה ההתעוררות לא תהיה דרך משבר. כשאנחנו נמצא את הכוחות להתמודד ולהמשיך לשלוח אור ולאהוב ולהיות נוכחים בהווה ולהתחיל להפריד את עצמנו מההזדהות והאחיזה במחשבות שמדכאות אותנו, שמורידות לנו את הכוח. וגם כשאנחנו בלי כוחות, שלא נדחה את עצמנו על החולשה ועל הכאב האנושי, אלא שנלמד להרגיש את התודעה מתחת לכל התופעות החולפות, שנלמד לחוות את האור שבנו. כמו שאקהרט טולה אומר, We are human beings, many humans, one being. שנראה את האלוהות שבכל אחד ואחד מאיתנו. נמשיך לשלוח אור, חיבוק ענק לכולכם, אוהבת אתכם, תודה שהצטרפתם לשיעור. לילה טוב, רגוע ושקט.